ברוכים הבאים לכולם, אנחנו שמחים לארח אותנו, לארח אתכם בפורום המנהלים שלנו, שאנחנו מקיימים מעת לעת בקריה האקדמית, בפקולטה למנהל עסקים. היום אנחנו מארחים שלושה אורחים חשובים, מעניינים, מרתקים, רובם גם ירצו אצלנו בעבר. נתחיל ברמי לוי, שעשה מהפכה בתחום השיווק בישראל, וגם, אם אינני טועה, זכה גם לכמה פרסים לאורך השנים האחרונות. בכל מקרה, חולל מהפכה שעליה דיברנו בעבר, והיום ננסה לגעת בנקודות שלא נגענו בשיחות קודמות. אבי כץ, אבי נבחר לאיש השיווק של חודש אוקטובר 2013, ולאחרונה הודיע שהוא יפתח 50 סניפים עד סוף שנת 2014. את מיכאל נדמה לי שלא צריך להציג בכלל. חולל את המהפכה בשוק הסלולר בשנתיים האחרונות, שכולנו מרגישים את זה בכיס. כמובן לא נשכח את משה כחלון שיזם את הכל. מיכאל השיק את הפעילות שלו בשנת 2012, היה לו ניסיון עשיר מאוד של הפעילות הזו בחול, באירופה, והוא חרט על דגלו את סמלי הפשטות והשקיפות, שפעם פרטנר חרטה על דגלה, אבל כנראה איפשהו בדרך שכחה, או התעמם קצת. אנחנו נקיים היום שיחה במתכונת של רב שיח, וניתן גם לכם לשאול שאלות, אבל כדי שנספיק לגעת במספיק נושאים, אני אבקש מכם, אני רוצה להפנות לכולם שאלות זהות, ולכל אחד לתת שתי דקות לתשובות ענייניות, קצרות, כדי שנוכל להספיק גם לדבר עם האורחים שלנו. והשאלה הראשונה שרציתי לשאול אתכם, ישראל נמצאת במצב כלכלי מאוד מורכב. מצד אחד, יש צמיחה מסוימת, לא מאוד גבוהה, אבל יש צמיחה מסוימת. מצד שני, רמות אי השוויון ורמות העוני במדינה מאוד מאוד גבוהות, למעשה הכי גבוהות במערב. לא רק הכי גבוהות במערב, בפערים אדירים אפילו מזאת שבאה אחרינו. ורבים משייכים חלק ניכר מהעוני הזה לרמות אי התחרותיות שיש במשק. סקרים בינלאומיים מראים שאנחנו אחד המשקים הכי לא תחרותיים במערב, אולי למעשה אפילו הכי לא תחרותי, ומהצד השני עם חולשה רגולטורית מאוד מאוד גדולה בתחום ההגבלים העסקיים. הייתי אומר אפילו אפסות רגולטורית שלא מאפשרת לעסקים קטנים לפרוץ, לא מאפשרת לעסקים קטנים ובינוניים חדשים להיכנס, או לפחות מקשה עליהם מאוד, ואתם כעסקים יחסית חדשים, דוגמאות מאוד חריגות. למעשה כאשר רצינו למצוא, כאשר חשבנו על הפאנל הזה שמתמקד בנושא התחרותיות ובתחרותיות של חברות קטנות שרוצות להיות גדולות אל מול הגוליאטים המקומיים, מאוד התקשינו למצוא גורמים שעשו את זה, שהצליחו להקים משהו חדש מאפס, להיכנס ולהצליח. והשאלה הראשונה שרציתי לשאול אתכם זה, מהם הצעדים והטקטיקות שנקטו נגדכם החברות המובילות בענף? האם הן מפחדות מכם? האם יש להם סיבה לפחד? מיכאל, נתחיל בך ברשותך. בוקר טוב לכולם, תודה רבה שבאתם, לא דמיינתי שתהיו כל כך הרבה. בשביל לענות על השאלה, אם הם מפחדים, לא, הם לא מפחדים, כי יש להם המון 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 ביטחון עצמי, שמדינת ישראל זה הגינה הפרטית שלהם, שבסוף זה לא המדינה שלנו ושל כולם ושל התושבים, אבל של כמה טייקונים. הם חושבים שהשוק הפתוח והשוק האמיתי הוא בחול, מנסים להרוויח במקסימום פה, אז לא, הם לא מפחדים. אז מה היו הטקטיקות של החברות הוותיקות? וממשיך. קודם כל זה להסביר שאנחנו לא קיימים. זאת אומרת, להגיד חבר'ה, אין תחרות. מה זה גולן טלקום? אין שירות אנושי. לא נכון. וראינו את התוכנית חיסכון בערוץ 2 או בוויינט, יש לנו זמן המתנה יותר קצר מהם ואיכות של שירות יותר טוב מהם. כבר אומרים אין אנטנות, זה לא נכון, יש לנו אנטנות. אין כיסוי, זה לא נכון שאין אנטנות, יש כיסוי אצל ה-national roaming של החברות הסלולריות האחרות. נפשוט רגל, כמה זמן שמעתי את זה? אז צריך לעשות
ממש שיעורי בית קטן בשביל לראות שאחד מהבעלים שלנו זה גזאביה ניאל, היזם הצרפתי הכי מוצלח, והוא שווה 10 מיליארד יורו. ועד עכשיו לא ראיתי אף ביזנס שלו שפשט רגל. הכל אפשרי, אני אומר, צריך להיות מאוד שמרני. אז ממש כל הטקטיקה הייתה עד עכשיו להגיד שאנחנו לא קיימים, שאין תחרות אמיתי, שלזה לא יחזיק מאמץ. כל פעם שאנחנו עושים פעולה חדשה זה להגיד להגיב עם הרבה ציניות. זה הטקטיקה המרכזית. עכשיו, ובזכות המצטרפים ואנשים, צריך להבין שלהצטרף לגולן טלקום זה לא רק להוזיל מחיר בסים קארד החודשי, זה ממש לעשות מאמץ אידיאולוגי וחברתי ולהגיד כן, נמאס לי עם החברות הגדולות, נמאס לי עם הטייקונים, אני רוצה לתת צ'אנס ליזמים אחרים ולסוג של יזמות אחרת, ואני מניח שנחזור על זה. אז הם ממשיכים מהציניות, אבל רואים דרך אגב קצת שינוי בשמועות. עכשיו אומרים אוטוטו והם ימכרו את החברה, אז זה כבר עסק, זאת אומרת שיש כבר חברה ומתחיל להיות בכיוון הנכון, אבל זה אותה ציניות להגיד שאנחנו לא פה לעולם ועד, ואנחנו לא פה בשביל לשנות את הדברים בדבר הארוך. אז אני יכול לאשר שאנחנו פה לזמן הארוך, שאנחנו איכותים, שאנחנו נמשיך להרחיב את התחרות. רמי, אתה כבר אפשר להגיד עסק גדול, אבל בכל זאת, לפני שנים ספורות היית עסק קטן. בוא תנסה לשחזר לנו ברשותך מהם הצעדים שנקטו החברות הגדולות כדי להתמודד איתך, האם הם פחדו, האם הם פחדים היום, האם יש להם סיבה לפחד? הצעד הכי חשוב שנעשה בסופו של דבר, שהובלתי דרך והם הולכים אחריי. מה יותר יפה מזה בסופו של דבר? הובלתי דרך במדינת ישראל שאפשר באמת למכור הרבה ולהרוויח קצת, וברגע שאתה מוכר הרבה ומרוויח קצת, אתה מאפשר גם להרבה אנשים לקנות גם אלה שאין להם הרבה כסף. ואת הדרך הזאת שהובלתי במדינת ישראל, אנחנו רואים את זה. וכל מי שפחד, אנחנו אומרים לו, אל תפחד, לך בדרך שלנו, כי הדרך שלנו היא הדרך הכי נכונה. שים לב, אתה מצביע פה על דרך שונה ממה שמיכאל אמר. מיכאל אמר, התעלמות. אתה תעשה מה שאתה מבין, אנחנו מתעלמים ומנסים לגרום לציבור להתעלם ממך. אתה בא ואומר דבר אחר, אצלך בענף, אולי הם הבינו מוקדם יחסית שכדאי להם לעשות פולו-אפ? לא, אני אגיד לך, אני בסופו של דבר לא יכול לשרת את כל עם ישראל. ואני רוצה שכל עם ישראל ייהנה. ושיעתיקו ממה שאני עושה, ומה שהדרך שאני מוביל אותה, היא דרך נכונה. ואם הם עושים אותה, זה חלק מהניצחון. זה לא רק שאני בסופו של דבר אבוא ואגיד, אני מספר אחד וזה, אני לא יכול לשרת את כל עם ישראל. אני צריך אותם שיעזרו לי לשרת את האזרחים, את התושבים, שיהיה טוב לכולם. וזאת הדרך שאני מוביל, וזה מה שהובלתי. ומה גרם להם אבל בענף הזה דווקא לצעוד בעקבות מתחרה חדש? כי הם הבינו דבר אחד. קודם כל, הם הבינו שהצרכן נהיה יותר חכם. זה אחד. דבר שני, הם הבינו שקם להם מתחרה, ושהמתחרה קם, בהתחלה הם זלזלו, נכון, בהתחלה הם זלזלו, לא התייחסו, כל עוד שזה היה רק בירושלים. כשיצאנו מחוץ לירושלים, הם הבינו שאותו אסטרטגיה שיש לי בירושלים, ששם הם אמרו לא נורא, שם שישאר בתלפיות, בשוק מחניודה ששם התחלתי, אחרי זה שעברתי לתלפיות, אמרו כל עוד שזה, בוא נגיד, מקום קטן, אז זה גם אחוז קטן, זה לא נורא. ברגע שהם ראו שאני יוצא מחוץ לעיר, התחלתי לפתוח חנויות מחוץ לירושלים, אז הם הבינו שהדרך שלי זאת הדרך, אתה רואה, הם מנסים לחכות אותה, אבל זה בסדר גמור, אני אוהב את זה. אבי, אותה שאלה, אבל ברשותך חידוד קטן. אחד הסיפורים המעניינים שראינו לאחרונה היה תחקיר, אני לא יודע אם לשים מרכאות, לא לשים מרכאות, של כריכים טריים במסווה של כביכול כריכים בני יומיים. ונשאלת השאלה, האם זה אחד הצעדים שנקטו נגדך, או שמה זה באמת אחד הכלים שאתה משתמש כדי להתחרות? אני אתחיל מהסוף. לא התכוננתי להתייחס לזה, אבל אני רק אומר. אנחנו מוכרים 700-800 כריכים ביום. אין במחנות שאנחנו מחזיקים מקום להחזיק 700-800 כריכים ביום, אז אנחנו מקבלים פעמיים ביום, כל פעם 400-500. כריך שמגיע ב-7 בערב, אתה לא יכול למכור ב-5 בבוקר, כריך שקיבלת אותו ב-4 בבוקר. המפעל מספק לך כריך ב-9. מי שראה את התחקיר, זה אפילו חבל להתייחס. בין הקריינות של הכתבת למה שנאמר בתחקיר עצמו, מי שראה את הסרט, 1,800 טוקבקים
בעדנו ראו את ההבדל ונתנו את הטוקבק שלהם. אני אומר לך, לא ערוץ 10 עשה את התחקיר. לערוץ 10 לא מאמין שהיה תקציב לשים אנשים, אין להם תקציב לאכול בבוקר, לא היה להם תקציב לשים אנשים אצלי בחנות. שלח להם סנדוויצ'ים. שלח להם סנדוויצ'ים. אני רוצה לגעת במשהו הרבה יותר גדול. אתה נגעת... אפילו 5 שקלים, אין להם כסף לקנות, אל תגזים. לא, לא אמרתי, אמרתי, אין להם כסף לשים תחקירנים. אני אומר לך שמי שעשה את התחקיר, אנחנו מכירים את זה כולנו, מי שעשה את התחקיר, המתחרה עשה את התחקיר, נתן להם אותו, לכן הדמויות היו מטושטשות, וראו שהשאלה שנשאלה והתשובה של העובדת ובעריכה, אני יכול עכשיו לקחת את השיחה שלנו עכשיו, לערוך את זה בבית ולהוציא אותך כזה לא חכם שאתה לא תדמיין, גנב, רוצח ושודד. לא קשה. תנסה אותי. לא, את אף אחד זה לא קשה. לערוך סרט זה הדבר הכי קל שיש, אבל בוא נחזור רגע למה שאתה אמרת. האם זו טקטיקה לגיטימית? בוא נניח שזה המקרה. שמתחרה כשאתה מארגן תחקיר. ירון. למה שערוץ 10 יסכימו? אני לא, בוא נפריד רגע. ערוץ 10 הוא ערוץ 10, תמיד לו תחקיר ומשדר אותו. אני לא נכנס. האם לגיטימי מצד המתחרים? כשאתה תתחרה על האוכל של הילדים שלך, על הפרנסה של הילדים שלך, על ההשקעות שהשקעת על חשבון ששיבטת את החיים שלך, גם אתה תשתמש בכל האמצעים. אני מבין אותם. אני אתגונן, אנחנו לא פוחדים. אני רוצה לגעת במשהו הרבה יותר חמור ממה שאתה נגעת בשני דברים חמורים. שאלת שתי שאלות. השאלה השנייה היא דווקא למה מעטים? חיפשתם 6 אנשים, מצאתם 3. והשאלה הראשונה, הלמעלה, יותר קשה מה שאתה אמרת, זה משהו מה הוא אמר וזה צודק. השאלה היא, האם באמת אנחנו קובעים, האם באמת, אני אספר לך סיפור שהוא עוצר נשימה. עוצר נשימה. אני נהייתי, באתי לבני גאון בשנת 2002, אמרתי לו, בני, אני רוצה עוד שותף שלך. הוא אמר לי, למה? אמרתי, אני לא צריך אותך. אמרתי לו, מדינת ישראל, הגעתי בשנת 2001, הגעתי עם מסקנה שמדינת ישראל שייכת ל-5,000 אנשים, אפילו לא את סטדיון. הם קובעים באיזה נייר טואלטים השתמשו, הם קובעו באיזה טלפון השתמשו, הם יגורו, איזה דירות הם יגורו, מי יבנה את הדירות, מי יבנה במחיר, הם קובעים הכל, הם לא קובעים טלוויזיה, תקשורת, כל האנשים שקובעים לכל אלה מה לחשוב זה פחות מ-500 איש. 5,000 איש גם קובעים הכל. באתי בני גאון, שאל אותי, למה אתה רוצה להיות שותף שלי? אמרתי, אני רוצה לשבור את תקרת הזכוכית, אתם 20 קבוצות שמנהלות את המדינה, אני רוצה להיכנס אליכם. נהיה שותף שלי. בשנת 2002, הייתי כפר השעשועים, התחלקה עוגת הצעצועים, סקר של BDI, או מי שהיה אז הוציא את עוגת הצעצועים. ב-2001 היה 4% שילב, 3% משביר, 57% אחרים. ב-2002 נהייתי שותף של בגאון, לא קרה כלום. נהייתי 24% בעוגה. תוך שנה נהייתי מאחרים, מאחד שהוא בתוך האחרים, ל-24% בעוגה. מדינת ישראל לא שייכת לאנשים האלה. מדינת ישראל שייכת לקבוצת אנשים ששומרים אחד השני, מגינים אחד השני, אומרים לכולם מה לחשוב, איך לעשות ומה לאכול. למה אנחנו מעטים? אני אסביר לך למה אנחנו מעטים. אדם כמוני, שהיה לו 252 חנויות משבע רשתות, 50 מתוכם מעל 500 מטר, 150 מתוכם מעל 200 מטר, עומדים ומסבירים לי כל היום שאני טועה בחשבון ואני לא יודע חשבון. מה אני טועה בחשבון? אני לא יודע כמה עולה חנות, אני לא יודע כמה עולה עובדים, אני לא יודע כמה עולה לי המוצרים. כל מה שלא ידענו אם ניקור 700 פריטים ואז נהיה באפס, 1,500 פריט ואז נרוויח יפה, או 2,000 פריטים שאז נעשה מלא כסף. שירגעו כולם, אנחנו מוכרים מעל 3,000 פריטים ביום. אז מסבירים לנו בשידור חי שאי אפשר למכור 3,000 פריטים ביום. עכשיו לך תשכנע שאין לך אחות. אתה מגיע למצב שגם איש כמוני שמחר 800 מיליון שקל בשנת 2008 במדינה הזאת, שאני ורמי לא חברים יום או יומיים, אנחנו שנינו אאוטסיידרים כבר 15 שנה, נהיינו חברים במסגרת היותנו שנינו אאוטסיידרים, נכון? רמי, כל פעם היינו יושבים ועושים מלחמות ואיך משתפים פעולה ומה עושים. אתה כבר מתעורר בבוקר ואומר, רגע, אולי הם צודקים, אולי הם לא יודעים. אתה חושב שרמי לא שואל את עצמו, הם אומרים שאי אפשר למכור כזה בזול, ואני מוכר בזול, אז אולי המאזנים טועים, אז הוא רץ לרואה חשבון שאומר, תבדוק עוד פעם, אנחנו לא טועים, אנחנו לא טועים. תאמין, אני לא רץ, בזה אתה טועה, אבי, תחיל לך, אני לא רץ. מה שאני מנסה להגיד לך, שכמו שאמר, מקודם, הביטחון שאומרים לך אתה טועה, הביטחון שמונים בעדך, הם חושבים שהם לוקחים את רני רב, ורני רב יעשה מסיבת עיתונים עם סגורה, ויפתח את העוגות שלנו, לא יפתח את העוגות, פקקתי, לא פקקתי, זינת, הם כל כך בטוחים בדרך שלהם, בניצחון שלהם, שהם שולטים על הארץ הזאת, סחי שאני משתק כמו איזשהו, אבל אתה היית במקום אחר שראית כמה אמרו לך. לא, זה כיף לי שמישהו יותר קיצוני ממני. כמה אמרו לך, אתה לא יודע מה שאתה מדבר, ואתה מדבר שטויות, ואתה עזוי, ואתה כמעט השפזו אותך. עברת את זה.
וזה המצב, לכן אנחנו מעטים. אתה יודע כמה כוח רצון? אבל זו סיבה, שאנחנו מעטים. שהם מפחדים. הם מגינים על הטריטוריה שלהם, כמו שאמא מגינה על הבן שלה, כמו שבאדם מגן על הפרנסה שלו, כמו שאדם לאדם חי נוח, אדם חי טוב, הוא מגן. אתה יודע מה הרצל אמר בשפתו האוסטרית? הוא אמר לפני השואה שלא יהיה מדינת ישראל, כי כל זמן שליהודי יש פרנסה ויש לו טריטוריה והוא רוצה לשמור על זה, הוא לא יעשה שום שינוי. הם לא רוצים שינוי, יש להם פרנסה, יש להם טריטוריה, למה שיעשו שינוי? אוקיי, עכשיו בואו ננסה לגעת בעוד נקודה. דיברנו על הביטחון שלהם. האם הם זוכים אבל לסיוע? האם החברות הגדולות זוכים לסיוע ישיר או עקיף של הממשלה והרגולטורים, ובפרט אני מדבר על הממונה על ההגבלים העסקיים? הסיוע יכול להיות במתן היתרים מופרזים או בשתיקה, בהתעלמות מצעדים לא תחרותיים. מיכאל, נתחיל איתך. קשה לי לענות בשביל ההגבלים העסקיים, אבל מה אני יכול להגיד? שזה נכון שהכל מתחיל מרצון פוליטי. ודיברת על משה כחלון וזה נכון. אפשר להגיד שכל משרד התקשורת היה ממש בעד, והם עבדו בטירוף בשביל הרפורמות, שהשר החדש גלעד ארדן עושה את כל המאמצים בשביל לשמור על התחרות, כי הוא הבין שהקרב הוא לא נגמר, ועושה את זה יום יומי, שלב אחרי שלב, ורוצה לפתוח גם בתחרות בדברים אחרים כמו הטלוויזיה, הקו הבתי, הדור הרביעי בסלולר. ופה צריך גם, לפחות בטלקום, לפחות בסלולר, לראות את המציאות מולנו. אם אין רצון פוליטי, לא לעשות, אבל לתת את האפשרויות, לתת את הזכות לאחרים לעשות, וכשאני אומר לאחרים, למי? ליזמים מחוץ לקופסה, לא קשורים לאף טייקונים. דרך אגב, זה היה כתוב מפורט במחז שלנו. סלח לי מיכאל, אתה לא עונה לי. כולם נהדרים, ממשלה מדהימה, תעזוב אותי. זה לא מה אני אומר. אני שואל, האם הממשלה באיזושהי צורה ראית עזרה למתחרים, לשחקנים הגדולים? אתה יודע, אפשר לראות את הצד השני של המטבע שסיפרתי. כי אני דווקא בענף שלך יכול לספר לך גדולות ואין צורות איך עוזרים להם. אבל תן לי שנייה. למשל, אני אעזור לך בכל זאת, אני רואה שאתה מתקשה. אז אני אעזור לך. תן לי לסיים. הרפורמה, אני אתן לך לסיים. הרפורמה בסלולר, למשל, הנושא של בניית התעריף של האינטרקונקט על בסיס של חישוב מאוד צר, של long run incremental cost, מי שמכיר. את אותה רפורמה היה צריך לעשות copy-paste על בזק לפני 5 שנים. אבל עד היום אנחנו מחכים, הם נלחמים, משרד התקשורת, יום, יום, יום. רק את ה-copy-paste, לעשות את אותה רפורמה, בול, אגב, לא צריך לעבוד על זה. לקחת את אותם כללים, לא רק של האינטרקונקט, גם של מה שנקרא MVNO, הרשתות המלאכותיות. בעולם זה נקרא FVNO, Fixed Virtual Network Operator. איפה הם? בזה כלום, נאדה. רק שתדע, אני מסכים איתך שיש הרבה מה לעשות, אבל אני עוד יותר מסכים איתך שכל הרפורמות שהם עשו והם עושים עכשיו, התוכנית של הרפורמות היה במשרד לפני כ10 שנים, לא 5 שנים. אז ולמה עצרו את הכל? מישהו סיפר לי, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, שעד עכשיו ביקשו ברכה מהטייקונים לפני לעשות רפורמות פוליטיות לגבי הכלכלה. שאם פתיחת של השוק, מה אנחנו עושים, התמיכה שאנחנו מקבל מהקהל, הדברים הם מתחילים לשנות. אבל אתה יודע, אני יזם קטן, אנחנו חברה קטנה, אין לי מושג מה קורה במשרדים. אני לא מוזמן בהגבלים העסקיים, במשרדים, אין לי חברים שם, אין לי אף אחד שאני מכיר. אז אני מנסה יום יום להגן על מה אנחנו עושים, להגן על הרפורמה, וכמוך להגיד, חבר'ה, אתם רואים שזה מצליח בסלולר. אתם רואים שכמה מיליארדים החזרנו לצרכן הישראלי. תנו לנו וליזמים אחרים, לחברות אחרות, את האפשרויות להתחרות בדואופול, יס בזק ועוד. מחכים ומקווים שזה יגיע. אני אתן רק מספר אחד ופרט קטן. הטריפל פלי בארץ, אינטרנט, תשתית ו-ISP, טלפון, קו ושיחות וטלוויזיה, עולה 350 שקל לחודש. בצרפת, בפרי, פועבתי במשך 7 שנים, עולה 30 יורו, 150 שקל. אני לא יכול להבטיח שזה יהיה המחיר עם הפתיחת של השוק, כי אני לא מכיר את המחיר של השוק סיטונאי ושל הרגולטור. אבל רואים פה שיש פער יותר מ-200 שקל לכל חודש, לכל בתי אב. זה ים של כסף, ויותר מזה.
יש כל כמה מיני סקרים שמראים שיותר ויותר האוכלוסייה היא חלשה, יותר ויותר הבידור המרכזי הוא הטלוויזיה. ואז אוכלוסייה חלשה משלמת את הבידור המרכזי שלה ביוקר ופי שתיים, יותר מפי שתיים מהמחיר בחול באירופה. אז כן, צריך עוד רפורמות פוליטיות. אני לא יכול לענות לך מה קורה מתחת הקלעים. עמי, מיכאל הוא נחמד, הוא צרפתי, הוא מנומס, הוא מכבד את הממשלה, אולי ממך נקבל תשובה יותר... אין שום צל של ספק שהרגולטור אשם בסופו של דבר בכל מה שקורה ובמה שקרה. הרי במיוחד בסוללר, אני נכנסתי לפני גולן לתחום. מי שחולל את המהפך והוריד מ-60 אגורות ל-20 אגורות לדקה, זה רמי לוי בהתחלה. 8 חודשים, למעשה מי שעזר לכחלון ליישם את מה שהוא רצה ליישם, זה אני. קפצתי למים, למרות זאת שכולם אמרו שרמי לוי לא מבין בזה ולא כלום. אני הורדתי מ-600 שקל את החשבון ל-100 שקל, ל-110 שקל. עכשיו אנחנו רואים תחרות, ותחרות זה טוב, זה על 10 שקל פה, 10 שקל שם, זה בסדר גמור. מי שהיה אשם למעשה בכל מה שקרה בסוללר, זה הרגולטור שנתן להם לעשות קרטל. ברגע שיש קרטל, אי אפשר לעשות כלום בסופו של דבר. ברגע שאתה שובר את הקרטל, ואתה שומר שלא יהיה קרטל, ואתה דואג שיהיה תחרות חופשית, אני אומר לכם שבסופו של דבר, הכוח בידיים של הצרכן. אבל אם הרגולטור מאשר להם לעשות קרטל, לצרכן לא יהיה כל כך כוח. ושתדעו כל אלה שיושבים פה, הכוח הוא בידיים שלכם ולא בידיים של אף אחד אחר. אתה יודע, רגולטור, אני מרשה לעצמי לעבור לצד של העם, ורגולטור זה מילה גדולה. אנשים שואלים, מה זה רגולטור? מה זה אומר רגולטור? יש איזה משהו כזה, מועצה סודית שהיא רגולטור? אני אסביר מה זה רגולטור. אתם יודעים, אבן קטנה בנעל לא הורגת אותך. לי היה בצבא, הלכתי 60 קילומטר, הסמל שלי לא הרשה לי להוציא את האבן מהנעל, הנה אני חי, היא לא הורגת אותך, ואתה רוצה למות כל פסיעה. זה מה שמאפיין אבן קטנה בנעל. היא לא הורגת אותך, אבל כל פסיעה אתה רוצה למות. מה אני מתכוון? סנדוויצ'ים. אתה מביא סנדוויצ'ים, אתה יודע שכל העולם יחפש אותך, אתה בודק מה החוק. אתה רואה שאם תביא סנדוויץ' ארוז אחד אחד, אתה לא נכנס במחיר, אתה לא יכול למכור ב5 שקלים. מה עושים המתחרים שלך? שולחים שליח, מתאמים משרד הבריאות אחרי זה תלונה, לא איתם, לא מתאמים חס וחלילה, אבל שולחים גם תלונה במקביל. אתה בדקת לפני שפתחת ואמרת, אתה חכם, מחזיק מעצמך חכם, מחזיק מעצמך פורץ דרך, אתה אומר, זה צריך להגיע מהמפעל לסניף ארוז. בוא נתחכם, נארוז 48-48, עם מדבקה, עם פג תוקף, נביא את זה לסניף ב-48-48 במגשים, חסכת כמו 0.5 שקל לסנדוויץ'. איזה סבבה, גם טרי, גם נראה יפה, גם מצוין. עושים לך תחקיר, מגלים שהבאת בערב הזה, במקביל דונה, למחרת מופיע משרד הבריאות אצלך. לא, צריך פג תוקף. אתה אומר, אבל אני מביא מגש, אני פותח וגומר אותו. לא, הבן אדם, זה גבולי, זה, אתה יודע, אי אפשר, אתה יכול להילחם בזה. עכשיו תילחם, תסגור את החנויות שלך ל3 שבוע עד שתילחם, אתה לא יכול. אז הסנדוויץ' עכשיו מגיע עם מדבקה וארוז, הנה עלה 0.5 שקל הסנדוויץ', אם אני לא חזק כלכלית, אני מפסיק למכור את הסנדוויץ' ב5 שקלים, אני חזק כלכלית, אני אסבסד. הנה זה רגולטור, אתה רוצה לשמוע דוגמה לרגולטור? אני נכנסתי עגלה תינוק עד 2002-2003, לא חשבו שעגלה משולבת, ממילא הסבתא קונה, וואלה, קנו ב-4,000-5,000, אף אחד לא התעונן, חשבו שגזירת גורל, כשאתה היית קטן, קנית, כשהבת שלך הייתה הראשונה, נולדה או הבן, קנית לעגלה ב-4,000 שקל משולבת. היום קונים ב-1,000 שקל, אתה יודע איך זה ישתנה? רגולטור. עלה 15,000-20,000 שקל לבדוק עגלה. אם אתה יבואן ורוצה לפרוץ דרך ולהביא עגלות ב-200,000 שקל, 15,000 שקל זה 7-8% מהמוצר. אנשים לא יודעים שבכל מוצר שהם קונים רק מכון תקנים. רק מכון תקנים, אתה מביא 2,000 פריטים ממשהו ואתה משלם 1,700 שקל, וואנה זה 15%, כמה זה? לא יודע, חשבון 8-9%, רק כמו מכס. אז אני הייתי צריך לבחר לנשיאות לשכת המסחר, יושב ראש חטיבת היבואנים, להיכנס בוועד הפועל של מכון תקנים, ואופס, נהיינו דוקטור בייבי, עגלה משולבת ב-1,000 שקל. עוד פרט, עוד צעד, זה רגולטור. רגולטור זה שכל אחד, מי שפה לובש משהו, משתמש בצעצוע או משהו, 20%. מכון התקנים זה יותר ממכס, כשזה אותו מוצר מייצרים עבור איתו איזו רס, ואלף מעבדות בדקו את זה ונותנים לך אישור, אבל... ויש החלטה שהמעבדות מחוץ לארץ יתקבלו פה. מכון התקנים מבחינתו זה כלום. רגולציה, רק רגולציה שאתה מעביר, אני יושב בוועדת תקינה, שאתה כבר מביא לוועדת תקינה, תיקון לתקינה, אז מיד יש לך 4 הסתייגויות
שעוקרות מהשורש את כל העסק שלך. זאת אומרת, תיקונים לתקינה. זה נקרא רגולציה. הם לא יודעים מה זה רגולציה. רגולציה, שאומרים לך, הכל, אתה צודק. מה, אנחנו לא רוצים לטובתכם? מה, אנחנו לא רוצים שתהנו? מה אנחנו... בטח שרוצים. אבל, האבל הזה קובר אותך. אתה יודע, כשהייתי צעיר יותר, היום זה כבר פחות אמרו שמדינת ישראל זה המדינה הבולשוויקית שעוד נשארה בעולם. ככה כשהייתי קטן אמרו, אתה יודע מה זה בולשוויקים? רק שזה לא בולשוויקיות. קומוניסטים, ההבדל בין קומוניסטים ובולשוויקים, שאצל קומוניסטים כולם שווים, אצל בולשוויקים יש כולם שווים חוץ מאלה ששווים יותר. מדינת ישראל זה הבולשוויק, המדינה הבולשוויקית. אבי, אם אתה הולך מספיק שמאלה, אתה מגיע ימינה. כשאתה מגיע עם בולשוויקיות מוגזמת, זה הקפיטליזם. בדיוק, זה הקפיטליזם, כולם שווים חוץ מאלה ששווים יותר. זה בולשוויקי. אז עכשיו בואו נדבר על דברים אחרים. בכל זאת, שלושתכם פרצתם דרך גם באמצעים שיווקיים. מה, אם אתם יכולים להגיד בשני משפטים, מה היה הלב של האסטרטגיה השיווקית שלכם? רמי, נתחיל בך הפעם. הלב של האסטרטגיה השיווקית שלי זה פשוט מאוד הצרכן. ברגע שהבנתי שאתה צריך לתת לו את מה שהוא צריך, את המחיר הטוב ביותר, שזה לא בא על חשבון איכות ושירות, הרי למה אני, איך אני התחלתי בכלל את העסק שלי? התחלתי את העסק שלי, אני אספר לכם. לפני 37 שנה, חודשיים לפני שהשתחררתי מהצבא, אמא שלי ביקשה ממני שאני אעבור לעזור לה לעשות קניות בשוק מחנה יהודה. נסענו באוטובוס, קו 7, עד עכשיו אני זוכר את המספר של האוטובוס אפילו, נסענו, ירדנו, היא אמרה לי, רמי, בוא נלך לרחוב השקמה למטה, כי ברחוב השקמה היו כל הסיתונאים. ואז היא רצתה לקנות שתי קופסאות רסק בזול, היא באה לאחד הסיתונאים. ואז היא אמרה לו, אני רוצה שתי קופסאות רסק, והוא אמר לה, גברת, ככה בעד, אנחנו לא מוכרים. זה לא שהוא היה אדם רע, אלא כנראה שזה היה מהווה לו לתרחה, כל הסיפור הזה שבאים, מבקשים לנו שתי קופסאות או שלוש, בזמן שהוא מוכר בקרטונים. ואז עלה לי רעיון, ולסבא שלי היה מחסן בגודל של 40 מטר ברחוב השקמה, ואז עלה לי רעיון שאני אפתח חנות במחיר סיתונאי לצרכן. ומה עשיתי? השתחררתי מהצבא, אני זוכר, באתי לאותו מחסן שהכל הרצפה הייתה חלודה, פלורוסנטים לא היו, כלום לא היה. באתי, צחצחתי את הרצפה, צבעתי את הקירות, שמתי מדפים, המדפים פעם היו עוד, אתם יודעים, קותחים בקיר, להרכיב מדף היה לוקח הרבה זמן. הרכבתי את המדפים, באתי לסיתונאים, ואמרתי להם, מי עכשיו ועל הכל אלה שמעבים לכם תרחה, תשלחו אותם אליי. לקחתי סחורה מהם, שמתי על המדף ומחרתי במחיר שזה עולה לי. למה מחרתי במחיר שזה עולה לי? כי הבטחתי שאני אתן במחיר סיתונאי. ואני קניתי מהם, הייתי צריך למכור את זה באותו מחיר שזה עולה לי. ונתתי לאותו לקוח שבא לקנות אצלי, גם במחיר סיתונאי, גם איכות וגם שירות. חייכתי לו ופינקתי אותו. אחרי 3 חודשים, יצרתי מחזור, יצרתי לקוחות והתחלתי לקנות מאיפה שהם קונים והתחלתי להרוויח את הפער. ואז אני הבנתי דבר אחד, כל מי שרוצה להצליח בחיים שלו צריך לעשות כל מה שהוא עושה בלהטיב קודם כל עם הצרכן. וברגע שהוא מטיב עם אותו בן אדם שהוא משרת אותו, באופן אוטומטי הוא מטיב עם עצמו. זאת הדרך. אבי? התחיל רמי בסיפור איך הוא פתח. תראה, בשנת 2000 קרו שני דברים, אחד אישי ואחד כללי. הראשון קניתי מרצדס. תכף אני אסביר למה אני אומר את זה, לא כדי להשוויץ. השני, פתחו את תחנות נוחות הראשונה בגוש דן. תחנת דלק אורלי בגבעת שמואל, הייתה של דלק, עשו שם את המנטה הראשונה, 2000-2001. צאתי מהמרצדס עם חבר. נכנסנו חנות נוחות, לא רציתי לסחוב את התיק, לקחתי 50 שקל. נכנסתי, אני לא אשכח את היום הזה בחיים. קפה חם, 18 שקל. קפה ברד, זה היה חדש בארץ, 22 שקל הם לקחו. ברלה קינמון, הוגת ברלה קינמון, 12 שקל, מסטיק אורביט היה חדש אז במדינה, 7 שקל, אחרי זה הם ירדו 5-4, היום חזרו ל-6. אני לא, אני עוקב אחרי זה, כי זה הפריע לי. ואתה מוכר 5, לא? רגע, שנייה, דקה. דרך, תשמע את הסיפור. תוריד ל-5. תשמע, כן, תשמע את, אני לא מוכר אורביט, אני מוכר שניים אורביט ב-5, רמי. שניים אורביט ב-5, עכשיו בוא נגיע. אני חזרתי לאוטו להביא 8 שקלים. חזרתי לאוטו, לא הספיק 50 שקל. אתה יודע מה? נשרפתי. לידי היה אוטו טנדר של סוכן מעליות של אלקטרה. אמרתי, אם אני יוצא ממרצדס, אני נשרף. מה הוא מרגיש?
החלטתי לפתוח חנות, שכרנו מקום והגענו לסיכום, ב-2002 כבר לקחנו מקום, ואז נהייתי שותף שבני גאון, נהייתי תרוד, עצרנו, ביטלנו, פתחנו חדש. מה זה קשור לאסטרטגיה שיווקית? עוד לא הבנתי. אני אענה לך, אסטרטגיה שיווקית כמו שהוא אמר, היה פעם לפני 240 שנה יהודי שקראו לו רב ישראל מסלנט, הוא היה נשיא תנועת המוסר, הוא לימד אותנו התנהגות, והוא אמר שאת אהבת ישראל הכי גדולה, אהבת השני, אהבת הזולת הכי גדולה, הוא למד משני גויים בבית מרזח. הוא חזר מהישיבה מאוחר, היו שני גויים שיקורים, והוא אחד שיקור אומר לראשון, איוון, אתה אוהב אותי? אומר לי, אני אוהב אותך כמו שאני אוהב את עצמי. אז הוא אומר, אז תגידי מה כואב לי. הוא אומר, איך אני יודע מה כואב לי? הוא אומר, אם היית אוהב אותי כמו שאתה אוהב את עצמך, היית יודע איך כואב לי. זה מה שאמר חרמי לוי. אני חשבתי על הנהג מונית. הנהג מונית לא צריך שיתנו לו כיסא נוח ומזגן, יש לו במונית, הוא רוצה קפה ב5 שקלים. תבין את השני, סבא שלי אמר לי, אתה רוצה להיות סוחר טוב? מה שנקרא, תן לשני, תבין לשני מה חסר לו. תדע, זה נקרא, מה זה נקרא למכור קרח לאסקימוסים? הרי יש להם מלא קרח. אבל לפעמים אתה מגלה שהוא צריך קוביות קרח לוויסקי. תן לו רק את הקוביות קרח וויסקי, זה לא עוזר שהוא שם מלא קרח בחוץ. תדע מה חסר לשני, תבין מה כואב לשני, תוכל למכור לו, תוכל להצליח. זה האסטרטגי. ואני באתי למעצבת, שפתחתי את החנות, ובזה אני מסיים את העניין, אמרתי לה, תקשיבי טוב. לא אמרתי לה שאני פותח חנות ב5 שקלים. אמרתי לה, הפוך, לא תאמין. אמרתי לה, תקשיבי, אני הולך למכור קפה מצוין, עוד לא החלטתי עם 20 או 25 שקלים, אני רוצה שמישהו ייכנס לחנות, הוא ירגיש שזה כל כך נראה טוב, שאף על פי שזה טייקווי, ואף על פי שזה 20 שקל, לא 15 שקלים, היה שווה לו. היא אמרה לי, אני אעשה לך כזאת חנות. אחרי שהיא גמרה את החנות, אמרתי, עכשיו בוא נגלח, אני אמכור ב5 שקלים. היא אמרה לי, אתה משוגע. המוצר הטוב, החנות שנותנת באדם תחושה שהוא לא בא למזבל ונותן לו 5 שקלים. הוא בא, איך רמי דואג שגם יארזו לך. היותר יקרים ממנו לא דואגים שירזו לו, כבר נותנים לך תגיד תודה שמחרנו לך, הוא אומר לא, אני לא אומר לך, אני אומר לך תודה שבאת, אני נתתי לך בזול וגם אני ארוז לך. תן לבן אדם לקנות במקום שגם אתה מכבד אותו, את המוצר שטרחת והבאת לו את הטעם המדויק, ועשינו 30-40 מבחני טעימות, ואת כל זה תן לו בזול ותשמור על הבזול ותשמור על האיכות, אתה תנצח. אוקיי. מיכאל, אני רוצה לחדד לך את השאלה. ב-98 אני הייתי אסטרטג הראשי של פרטנר כשהיא נכנסה לשוק. אנחנו לא בחרנו באסטרטגיה של מחיר. שים לב שגם אבי וגם רבי וגם אתה בחרתם באסטרטגיה של מחיר. אני לא אומר שזה רק, אבל זה דבר מאוד מרכזי. אנחנו ב-98, לפני 15 שנה, לא נכנסנו עם אסטרטגיה של מחיר. בנינו אסטרטגיה שיווקית מעניינת. למשל בפרסומות שפרטנר לא ראיתם מכשיר טלפון. בכלל לא ראיתם מכשיר טלפון. דיברנו על פשטות, דיברנו על הוגנות, בדיוק על ערכים שאתה מדבר היום. אבל לא הלכנו באסטרטגיה של מחיר. והנה אתם, כמו שאמרתי לכם, היה לנו מאוד קשה למצוא 3 גופים חדשים. ושלושתכם הולכים על אסטרטגיה של מחיר. ואני שואל את עצמי, האם ב-15 שנה האלה, מה שקרה זה שהשוק נהיה עוד יותר ריכוזי, עוד יותר חזירי, והמרווחים בין העלות האמיתית ובין מחירי המחירה נהיו כל כך גדולים, שאין צורך לפתח אסטרטגיה שיווקית מעניינת, או אסטרטגיה של מבנה הוצאות יותר הזה, אלא פשוט צריך לחתוך במחיר וזהו. אני רוצה לענות כמה דברים. קודם כל, על השאלה שלך. קודם כל, וגם אם, כמו סיפרת, הייתם עם אסטרטגיה של פשטות, אולי במילים, אבל לא בעובדות. מה עשינו קודם כל, לפני להוזיל את המחיר? זה לפשט, לשים את המחיר במרכז ולהוזיל את המחיר. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהחברות הסלולריות הוותיקות, עד עכשיו, הם עושים מה אנחנו קוראים yield management, ממש כמו קנייה כרטיסים במטוס. אנחנו באותו מטוס, אין אף אחד ששילם את המושב באותו מחיר, בשביל לעשות מקסימליזציה של המחיר ושל הרווח. למה זה גורם? ואמרת את זה כבר. זה גורם ש... חברות הסלולריות הוותיקות מפרסמות הרבה, אבל בלי לדבר על המחיר. למה? לא רק כי זה לא באסטרטגיה, כי זה בלתי אפשרי, כי לכל אחד יש מחיר אחר. אז איך לפרסם על משהו שהוא עם פרסונליזציה קיצונית? דבר שני, אם המחיר הוא שונה לכל בן אדם, אי אפשר למכור דרך אתר אינטרנט, כי האינטרנט זה בדיוק ההפך, זה הסטנדרטיזציה הקיצונית. אז מה התחלנו לעשות? עברנו וממשיכים, כי המשחק של חברות הסלולריות הוותיקות ממשיך. עברנו מפרסונליזציה קיצונית של החברות הוותיקות לסטנדרטיזציה קיצונית, שיש לנו מחיר אחד יחיד, אנחנו מדברים עליו, זה מה אני קורא, הוא מרכזי
דרך אגב, וזה מוזר, כי בכל העולם כולו, תקחו מטוס, תגיעו ללונדון, לפריז או לברלין, רואים פרסומת של חברות סלולריות, כי מפרסמות הרבה גם שם, אבל על מחיר, בארץ אף פעם, על שירות, מתנה, מכשיר, קונספט, יש עדיין פרסומת, אני לא רוצה לתת שמות, אבל שמדברים, יש רגעים שטוב לא לדבר בטלפון. כל הכבוד, אבל למה הן מפרסמות על זה? יש משהו מוזר, ומה המוזר פה? זה להסתיר מה מעניין את כל אחד, זאת אומרת, המחיר. אז מה עשינו בדיוק ההפוך? אמרנו, אוקיי, חבר'ה, אצלנו אין מסע ומתן, אוקיי? המחיר הוא יחיד. המחיר הוא מרכזי. מדברים על המחיר, נמשיך לדבר על המחיר, כשנפרסם ולא לא מפרסמים הרבה, נפרסם על המחיר, ואז אפשר להשתמש באתר אינטרנט ככלי שיווק, מחירות ותמיכה מרכזי, כי זה פשוט. אז אני מסכים איתך שהגענו לאסטרטגיה מחיר, כי המחיר הוא גבוה, הוא היה גבוה, היה קרטל שמנע את הירידת מחירים. אבל יותר מזה, אמרנו כי צריך לשנות את התפיסה, ללכת מפרסונליזציה קיצונית של החברות הסלולריות האחרות, הוותיקות, לסטנדרטיזציה הקיצונית. עוד פרט אחד, עוד מילה אחת על זה. לחברות הגדולות יש 3 מיליון לקוח, ובמערכת בילינג, מערכת בילינג שלהם, יש 1 מיליון תוכנית מחירות. אז תחשבו מה זאת אומרת. 1 מיליון תוכנית מחירות, זה כל כך מסובך, שצריך להתקשר לאמדוקס, נייס, קומברס, אי אפשר לעשות את זה בפשטות. יש פה מנוע של אנשים גאונים בעולם של התוכנה, אבל אתה לא יכול לסמוך על אף אחד, כי תחשוב, זה כל כך מסובך. דבר שני, כאזרח, אי אפשר להבין את החשבוניות. אז מה עושים? מתקשרים לשירות לקוח. אז צריך ים של אנשים בשירות לקוח, שגם להם זה לא פשוט להסביר. אז אתה לא מרוצה, אתה לא מבין, הוא לא מבין, הוא לא יכול להסביר. אז זה לכן, בזכות האסטרטגיה שלנו להיות פשוט וברור, מי עושה את הבילינג? כמה אנשים מ-8200? עשינו את הכל בפנים. אין אצלנו אמדוקס, קומברס, נייס, ואין לי שום דבר נגד החברות האלה. אני רק אומר שזה מייקר את המערכת, ולא צריך את זה, ולא צריך את זה במקרה בארץ, שהאפשרויות של הכוח אדם מבחינה טכנולוגי הוא מאוד מאוד גבוה. אני רוצה לעבור לנושא הבא. אני זוכר סיפור שצדיק בינו פעם סיפר לי, שאיך הוא החליט לקנות את הבנק הבינלאומי. הוא שמע שמשפחת ספרא מוכרת, היה לו את מספר הפקס של, לא זוכר, ג'וזף ספרא, או שד יודע איך קראו לאחד האחים, אני כבר שכחתי. שלח לו פקס עם מחיר, הוא שלח לו פקס בחזרה, בסדר, זהו, גמרנו. שאלתי אותו, מה, איפה התוכנית העסקית, תוכנית אסטרטגית, אני יודע מה. כלום. טוב, עכשיו אנחנו מלמדים, כמו בכל מקום אחר, איך מכינים תוכניות אסטרטגיות, ואיך מכינים תוכניות עסקיות, וגם באמת, רוב העסקים לא קונים כך בפקס, אלא כן מכינים תוכניות, ואני מניח שגם אתה, אבי, שנכנסת עכשיו, וגם מיכאל, הכנתם תוכניות משמעותיות. רמי התפתח יותר בהדרגתיות, אז אני לא יודע עד כמה זה רלוונטי. האם התוכניות שהכנתם בסופו של דבר באמת שירתו אתכם? האם היה פערים גדולים בין התוכניות לבין המציאות בשטח? או שמה אני וחבריי באקדמיה מבלבלים את המוח לסטודנטים שלנו, מלמדים אותם תוכניות, ומה שצריך זה מהבטן. נתחיל איתך, מיכאל. קודם כל, בטח שצריך לעשות תוכנית, ולהסתכל מה העלויות ואיפה אנחנו רוצים ללכת. אבל לפני התוכנית, כי אין אף אקסל שהוא אמיתי, ואין אף תוכנית, אף ביזנס פלן בלי טעות, אוקיי? אבל מה הכי חשוב, וזה מה קיבלתי כחינוך מגזאביה ניאל, שעבדתי 7 שנים איתו בצרפת, הקפיטליזם אמיתי, הקפיטליזם שאנחנו מאמינים, זה לעשות משהו שאתה יכול להיות גאה, שאתה מאמין בו, ושאתה תהיה את הלקוח הראשון. וזה בדיוק מה אנחנו עושים. ולפעמים אני חוזר, אומרים באנגלית back to basic, אני חוזר על זה ואני אומר, וואו, כשאני מסתכל במתחרים, אני חושב שהם לא יכולים להיות גאים ממה הם עושים,
שאני לא בטוח אם הם יכולים להיות לקוח, כי הם לא פריירים, אז למה להיות לקוח בחברות שלהם? והם לא מאמינים, כי יש הרבה ציניות במסרים ובנאום ובהתנהלות. אז קודם כל, כשאתה אומר, זה בא מהבטן, מה זאת אומרת קונקרטי מהבטן? מהבטן זה להאמין במה אתה עושה. כולם רוצים להרוויח, לפרנס, להמשיך להשקיע. אבל קודם כל, אם אתה אומר, בדיוק כמו עזרה, וכששמעתי את הסיפור של רמי, של לא ידעתי איך התחלת, זה בדיוק את זה. הוא רצה לענות על צורך של אמא שלו, שלו. זאת אומרת, הוא אמר, כצחן אני רוצה את זה. וזה בדיוק מה עשינו. כצחן אני רוצה את זה. ואני מאמין שזה הכיוון הנכון, ואנחנו פה עם סטודנטים, המסר המרכזי שלי זה תעשו אותו דבר. יש הרבה תחומים, מגזרים, וכולם יודעים שחסר תחרות. תבואו, תעשו, תהיו יזמים, תחריבו את התחרות. אתם לא קשורים לאף אחד, זה עוד יותר טוב, כי אז אתם תבואו עם רעיונות נקיות. אבל העתיד של המשק הישראלי, דיברת על רגולטור, אבל סליחה, לא בא מהרגולטור. העתיד של המשק הישראלי זה אנחנו, זה אתם, שמה נעשה בשביל לשנות את הדברים. ויש סוג של, ואני יכול להשוות בין פריז לתל אביב, יש סוג של פרדוקס, מה אני קורא הפרדוקס הישראלי. החברה הישראלית, היזמות יותר טבעי לה. יש מנוע של יזמות פה שאין בעולם כולו. מקימים סטארט-אפים, מאמינים בפרויקטים, אבל עד עכשיו המנוע הזאת לא השתמשנו בה מספיק לשירות הפנימי לתושבים. עשינו סטארט-אפים בשביל למכור את הסטארט-אפ בחול. זה גם טוב, אני לא אומר שזה רע, אבל גם צריך להשתמש בחוכמה הזאת. אני לא מפריע לך, אני רק משחיל משפט שמחזק את מה שאמרת, ש... רמת התחרותיות של המשק הישראלי לעולם, למשל בסטארט-אפים, בהייטקים, בחברות שיוצאות החוצה, היא מהגבוהות בעולם. אבל רמת התחרותיות הפנימית היא הכי נמוכה במערב. הפער הזה הוא מדהים. כן, אני יכול לדבר גם... מיכאל, סיימת? אולי תשלים רק? חצי מילה, אבל בדיוק מה אמרת, חוויתי את זה כעולה חדש. ויש משהו מוזר או כמעט מצחיק, עליתי בזכות האידיאולוגיה הציונית. אני מאמין בציונות, אני החלטתי לעלות. ואז, מה זה ישראל? סטארט-אפ ניישן, מבריק, בחול, כמה חברות ישראליות אנחנו מכירים ואנחנו גאים. אז חשבתי שאני אגיע פה, האינטרנט יהיה יותר מהיר, יותר זול, הסלולר יהיה יותר תחרותי. וגיליתי את הפרדוקס הזה שבחול חושבים שישראל זה הסטארט-אפ ניישן, ושמגיעים בפנים בשירות לצחן, שירות לתושב, יש פח משמעותי. ולמה אחד מהסיבות זה הטייקונים? הסיבה השנייה, יש הרבה אנשים שאומרים, וואו, השוק כל כך קטן, למי זה מעניין? לא, השוק הוא לא קטן. השוק זה שוויץ, זה בלגיה, הוא פי 10 יותר גדול מלוקסמבור, הוא כמו בפינלנד, השוק 8 מיליון תושבים, צמיחה של כמעט 2% של האוכלוסייה, זה לא שוק קטן. יש מקום בשביל לעשות דברים, יש מקום בשביל שכולנו ניזום, נביא יזמות להרחיב את התחרות. לא, בסדר. הבעיה שלנו במדינה הזאת זה לא בשוק הפרטי. הבעיה שלנו זה בסקטור הציבורי, ששם אין תחרות. כל עליות התפעול שלנו, 75% מעליות התפעול של כל העסק, אנחנו מקבלים שירותים מהסקטור הציבורי. ושם אנחנו מקבלים שירותים בצורה שרירותית. דוגמאות, רמי. ארנונה. זה שירותים. קרקעות. 95% מהקרקעות נמצאות בידיים של מדינת ישראל. הביוקרטיה, להוציא היתרים. אם יזם רוצה להוציא היתר, במקום שזה ייקח לו חודש, לוקח לו שנתיים, בסופו של דבר מי משלם את זה? זה אנחנו. ולמה זה לוקח שנתיים? כי אין תחרות. זה לא, יום אחד... בבקשה? 10 שנים. 10 שנים, לפעמים גם 20 שנה. אני אתן לכם סיפור שקרה לי באופן אישי. אני רציתי לשנות טאבה בירושלים. הלכתי לשנות טאבה. באותו מקום שהלכתי לשנות טאבה, אני רוצה רק לגלות לכם, לקח לי 7 שנים, אבל קיבלתי את הטאבה. עכשיו אני שואל את עצמי, למה זה היה צריך לקחת 7 שנים ולא 7 חודשים? עכשיו אני אספר לכם סיפור.
כל פעם שהייתי צריך לכנס לוועדה, היו דוחים אותנו בעוד 3 חודשים, בעוד 4 חודשים. עד שיום אחד זה נמאס לי, באתי ליושבת ראש הוועדה ואמרתי, תגידי לי, אם היית באה אליי לסופר, ממלאה עגלה, מגיעה לקופה, הייתי אומר לך, גברת, תבואי בעוד שבועיים, מה היית עושה? היית הולכת לסופרסל, או לריבוע הכחול, או לא יודע למי. אבל אני, את יודעת שלי אין לאן ללכת, ואת בפשטות. אני יזם, לא אכפת לך אם אני משלם ריבית, אם זה לוקח זמן, מה עליות? את אומרת לי, תבוא בעוד חודשיים. כל הסקטור הציבורי הזה, אם לא ישתנה, עליות התפעול יהיו יקרים, וברגע שעליות התפעול יקר, באופן אוטומטי, הרווח הגולמי צריך להיות יותר יקר. אנחנו, אם לא נדאג, כולם פה, שהסקטור הציבורי ייתן לנו את השירותים בצורה כזאת שלא תהיה ביוקרטיה, בכל. קח דוגמה ארנונה. כל שנה מעלים את הארנונה. מחירים ירדו פה בארץ, תחרות, היה פה מחאה חברתית. באופן אוטומטי, אילו 2-3% צמוד למדד. למה שעלו? כי אין ברירה, כי הם יודעים שאין להם ברירה לתושבים, הם בכל מקרה, הם יצטרכו לשלם. החוסר תחרות והחוסר זה שאנחנו מקבלים מהסקטור הציבורי, ששם אין תחרות. בסקטור הפרטי, אם לא יהיה קרטלים והרגולטור יפקח שלא יהיה קרטלים, אז תהיה תחרות, תאמינו לי, וכל התחרות תלויה בסופו של דבר בידיים של הצרכן שלכם. כשאם יש זה דבר יקר, אל תקנו אותו, תקנו דבר מקביל אליו. אם מישהו מוכר יקר, תקנו אצל השכן שלו. באופן אוטומטי, אותו בן אדם שמוכר יקר גם יוריד את המחיר. בשוק הפרטי יכול להיות התחרות. איפה שאין תחרות, לצערי הרב, זה הסקטור הציבורי, ושם צריכים לשנות, ושם צריך גם להשתנות. אבי. בעניין התוכנית עסקית שלו, גם אני מכיר את הבדיחה הזאת שההמצאה של האקסל זה השנייה בהיסטוריה אחרי הגלגל. כי רק באקסל אתה יכול לשנות מספר ולהתחיל להרוויח. זו המצאה כנראה הכי גדולה בהיסטוריה, אבל עדיין שלא יהיה הבנות. יש 3 חלקים ביזמות. יש חלק שעליה דיבר גולן, ושבסיפור של רמי זה הופיע, זה הניצוץ שבו גרם לך להבין מה חסר ומה אתה הולך לעשות או מה הרעיון. החלק השני, ושלא תעיזו בחיים לצאת הדרך בלעדיו, זה התוכנית. בלי תוכנית עסקית, בלי עבודה מדוקדקת, בלי בדיקה יסודית, אוי לנפשו, לא היה אחד היום בעולם המודרני הזה, אין אחד שיכול להצליח. הילדים שאומרים, הנה אבא, אתה למדת עד כיתה ח', איך הצלחת, תראה גם אנחנו, אמרתי, זה כל כך על הקסקס וזה כל כך נדיר, שעוד יותר אני אומר לכם, אם פעם עוד זה היה אפשרי, היום זה בכלל לא אפשרי. אי אפשר, אני הייתי מקצר את החיים שלי ב-20 שנה, גם רמי וכולנו, אם היה לנו השכלה יותר טובה, כמו שאתם זוכים לה. קחו בחשבון שמי שיצא לדרך, אחרי ההחלטה, אחרי הניצוץ, אחרי הכיוון, בלי תוכנית עסקית מדוקדקת, אתה קם בבוקר, ריבונו של עולם, אתה לא יודע אם אתה נוסע לחיפה לפתוח, לראות עוד חנות, לפתוח עוד חנות, אתה נוסע לבאר שבע לטפל שהחנות שפתחת תמכור יותר. מה שקובע זו תוכנית שעשית. אם אתה עומד ביד המחירות ולא עומד ביד פתיחת החנויות, אתה תיסע לראות חנויות. אם אתה עומד ביד פתיחת החנויות, כבר פתחת החודש את מה שתכננת, אז אתה נוסע להעלות את המחירות באיפה שלא עומד ביד המחירות. גם אם התוכנית לא מדוקדקת, אנחנו טעינו בכוח אדם וטעינו לטובה במספר הפריטים. לא אלינו בדעתנו שמכר 3,000, התוכנית אמרה במקסימום 2,000. ועדיין אני אומר לכם, כדי גם לדעת איפה טעיתי ומה חשבתי, אתה צריך תוכנית. לא יצאתי לדרך מעולם, מיום עומדי על דעתי העסקית, מה שנקרא כבר 15-17 שנה, לא יצאתי מעולם לדרך שנה אחת שפתחתי את הראשון בינואר בלי תוכנית מדוקדקת. יש לי קרן הגשמה, אבל אנחנו ברמה של איזה לידים נקבל, איזה אמרה נמיר אותם, כמה אחוז אמרה, כמה נגייס, כמה נביא, כמה יירשמו. איך אפשר בלי זה? אז בסוף אני עומד 60% מעל התחזית, גם מצוין, אבל ידעתי מה אני עושה. איך אתה יודע אם לקבל עבודה בינואר, אם אין לך תוכנית מה יהיה הבחירות שלך ביוני? שלא תעיזו, אבל החלק השלישי הוא לאחר מכן. Once יצאתם לדרך, אתם יודעים, אני הייתי נוסע פעם בערב ראש חודש לקבר רבי שמעון בר יוחאי, לאכול שם קצת אשתות, לעשות מה שנקרא לחיים, ולהתפלל. והיה שם אוטו של חסידי ברסלב, המכוניות האלה שפעמים, אתם יודעים, רוקדים עליהם קופצים, אני חושב שהן לא מתפרקות רק בגלל המדבקות. והיה שם אוטו שהיה כתוב מאחורה, ואל תיתן לעולם הזה להטות אותך, כי העולם הזה מטה אותך לגמרי. העולם הזה עסוק, רבותיי, להטות אותנו מהדרך ולהטות את דעתנו מהעניין. אחרי שעשינו תוכנית ואחרי שיצאנו לדרך, רבותיי, תהיו חרשים. תתמידו ותתמידו ותתמידו, ואל תתנו לעולם להטות, כי אני אדבר את זה בגס, למכור לכם כמה שהדבר אתם פחות צריכים אותו, כמה שאת ההצעה אתם הכי פחות מחפשים, ישלחו לכם את הבן אדם שהכי הרבה מגלגל בלשונו למכור לכם. מה שאתם צריכים, לא שוכים למכור לכם, אתם הולכים לחפש. אז אם אני אגיד 3 חלקים, זה הניצוץ שהם דיברו עליו, אבל once יצאתם לניצוץ, תצאו לתוכנית עסקית מדוקדקת.
יצאתם לדרך, אל תקשיבו לאף אחד. הכי גרוע זה יצאת הדרך ולעשות שינויים כי יפחידו אתכם. אל תפחדו מה שנקרא. זה מה שאני רוצה להגיד, שלא ישתמע שמישהו יכול לחשוב שאפשר ניצוץ ויאללה ויאללה בלגן ויאללה. אין כזה דבר בעולם הזה. המתחרים שלכם יוצאים עם תוכניות, יוצאים לדרך, מחוזקים. אם אתם תצאו בלי תוכנית ולא מחוזקים, תיכשלו. זה העולם המודרני העסקי. השאלה הבאה שאני רוצה לשאול אתכם זה בנושא... אני לשמחתי, מי שעשה לי כל זמן את התוכנית העסקית שלי זה המתחרים שלי. אמרו, רגע, איך הוא מוכר ככה? הוא יפסיד. רגע, מה? הוא יפשוט רגל. אני ממשיך לתת להם לעשות את התוכנית העסקית שלי. זה כמו בן אדם בא לרב ואמר לו, רבי, החנות לידי מוכרת, מרוויחה והכל, ואני עומד בדלת, לא מוכר. הוא אומר, אתה יודע למה אתה לא מצליח? כי אתה עובד פעמיים, אתה גם חשבן עצו וגם חשבן עץ אחד. חשבן עץ אחד, אתה תרוויח יותר טוב. זה מה שהוא אמר, תרגום למה שהוא אמר. דומה למה שרבי ישראל מסלנט אמר. שאלה הבאה שאני רוצה לשאול אתכם, ואחרי זה אני אשמח אם נפנה שאלות מהקהל. מדברים הרבה על התייעלות, ואיך חוסר תחרותיות מביא לסטגנציה, ואיך החברות הללו הופכות להיות לא יעילות. מיכאל נגע בזה בצורה עקיפה דרך הנושא הזה של הבילינג. אני רוצה לשאול אתכם אבל מכיוון אחר בנושא של התייעלות. זה נכון, הבאתם אסטרטגיות חדשות, חתכתם מחירים, הצלחתם גם לחתוך בבסיס ההוצאות שלכם בכל מיני שיטות. האם מצאתם תהליכי עבודה, לא להצליח לקנות משהו ביותר בזול, אבל תהליכי עבודה יעילים שהמתחרים שלכם פשוט לא חשבו עליהם? לא שהם נרדמו, אבל הם שפשוט לא חשבו עליהם. הם הכנסתם מתודולוגיות עבודה חדשות שלו המתחרים היו מיישמים לפניכם, היו יכולים להגדיל את הרווחים שלהם. מיכאל. לסמור על הבן אדם. מה זאת אומרת קונקרטי? זאת אומרת שאנחנו צוות של 37 איש, ועשינו את הכל בפנים. דיברתי על הבילינג, אפשר לדבר גם על האינסטלציה של הקור נטוורק שלנו, של הלב נטוורק. זה לא מחשבים קטנים שאתה מגיע, אתה פותח את הקרטון, ובשני דקות זה עובד. ומה גיליתי? שעד עכשיו לא היה אף חברה בארץ שעשה את האינסטלציה של הקור נטוורק שלה עם הצוות שלה. לפעמים קצת עזרה נקודתי, ודרך אגב היו מומחיות שביקשנו חצי שבוע או שבוע מישהו מחול לבוא ולעזור אותנו. אבל מה עושים את החברות האחרות? קונים turnkey project. זאת אומרת שאתה קונה, משלם, וגם אולי הספק יכול לעשות את התרזוקה. אז בסוף, מה אתה אומר לצוות שלך? חבר'ה, אתם מאוד טובים, אבל אני לא סומך עליכם. אז נקנה פרויקטים מחברות, ומה תעשה? בקרה על הפרויקט. אז זה הדבר הראשון, זה להגיד, לא, אנחנו צריכים לעשות את הדברים בפנים, in-house, כמו הבילינג, כמו האינסטלציה, לסמוך על הבן אדם שהוא ייקח את האחריות, ולצאת מהשיטה פופולרי פה, להגיד, לא, לקחתי שמות גדולות, אז עשיתי כיסוי תחת שלי, אין לי שום בעיה, אם קורה משהו זה לא בגללי. לא, אם קורה משהו זה בגללך. אבל אם גם זה מצליח, זה בזרותך. זה כמו שמנו את המחיר במרכז, בבחינה של הארגון שלנו, שמנו את הבן אדם, ואנחנו לא הרבה. חוץ מהשירות לקוח, אנחנו 37, ועושים הרבה דברים שהם לא עושים בפנים, שהם עושים בחוץ, עושים בפנים. למה? כי הבן אדם הוא במרכז, יש לו אחריות, הוא יכול להצליח, לכשול, אם יש דרך אגב בעיה, הוא יוקח את האחריות ומתחיל לתקן את זה, אבל ממש לעשות in-house ולסמור על הבן אדם. ורק בשורה התחתונה צריך להבין ש... וזה בדיוק מה דיברתי גם על הסיפור שלך אצל פרטנר. מה היום התפקיד שלי, 50% של הזמן, זה לשמור על המודל שלנו. כי אתה יודע, להיות פשוט, זה נשמע מאוד פשוט, אבל זה מאוד מורכב, זה מאוד מסובר. ולשמור על הפשטות הזה, זה עבודה יומיומי. כי כולם באים עם רעיונות מאוד טובות בשביל לסבר את התהליכים, בשביל להוסיף אופציות מסובכות, לסבר את הבילינג, להוסיף הצעות. למה יש לנו רק שתי חבילות? לשמור על הפשטות. לגייס עוד אנשים בשביל לבדוק את זה וזה וזה. ובלי לשים לב, אתה יכול לשנות את המודל שלך בשנייה. אז מה אנחנו... וזה, אני חייב להגיד,
אישי, זו אחריות אישי שלי, לבדוק שהמודל הזה שהקמנו, המודל שהתקנו מפרי מצרפת, עשינו חלק משמעותי של קופי-פי של המודל של פרי. זאת אומרת, נגד מגמת האוטסורס, זה מה שאתה אומר. נגד האוטסורס, ויותר מזה, להגיד, אוקיי, יש לנו מודל שאנחנו עושים את הכל אין-אוס, שאנחנו סומכים על הבן אדם. זאת אומרת שהוא לוקח אחריות לבד על המשימה מיוחדת לטובת החברה, ולכל אחד יש משהו מאוד ברור וספציפי לעשות. מה זאת אומרת דרך אגב? זאת אומרת שזה יותר קשה, אבל, ואני מקבל את הפידבק הזה מכל הצוות, העבודה בעצמה הוא פי 100 יותר מעניינת. כי אתה יודע בדיוק מה אתה עושה, זה לא מחלק בין הרבה עובדים, וזה לא, אתה לא משתמש באוטסורסינג בשביל לעשות בסוף את הדברים, ורק לעשות בקרות. אני רק רוצה בשביל הסטודנטים שלי לחדד מה שאמרת, שנייה אחת. לגבי הפשטות, אני רוצה לתת לך רעיון שלא תסתה מהפשטות, שתבין, מה שלא פשוט, פשוט לא עובד בסוף. הבנת? אז אם תלך עם זה כל הזמן, אז לא תסתה מהפשטות, כי הפשטות בסופו של דבר עושה טוב לכולם. רגע, לפני שנמשיך, רמי, אני רק רוצה לחדד לסטודנטים שלי מה שמיכאל אמר. המגמה הזאת של אנטי-אוטסורס משרתת, אם הבנתי נכון, שני דברים בסדר עולה של חשיבות. אחד, אתה חותך מרווחים שהולכים לקבלן משניהם. אבל הדבר המרכזי, שהאוטסורס יוצר איזשהו ניתוק בין סמכות ואחריות, ולכן פוגע בתמריצים של כל עובד להפיק את המקסימום מעצמו. מכיוון שאם התהליך הצליח, זה באוטסורס הקבלן היה גאון, ואם התהליך נכשל, הקבלן אשם, מה זה רלוונטי אליי? אבל ברגע שהסמכות והאחריות היא עליי, אני אפיק את המקסימום, כמובן כדי להצטיין בעיני מי שמעליי. רמי, בבקשה. בנושא הזה... רגע, אולי עוד משפט ברשותך. אני משאיר אתכם עם חומר המחשבה, אם זה יכול לעבוד בסקטור הציבורי, ששם אין אחריות, ואין מי שמשלם אחריות באמת, אבל גם אין מי שמתגמל על הצלחה. זה נקודה שאולי שווה לעשות כנס רק על זה. בבקשה, רמי. טוב, לגבי ההתייעלות. ההתייעלות אצלי הייתה שקודם כל לחשוב על הלקוח. וברגע שאתה חושב על הלקוח, ואני אסביר לכם דברים שלמעשה למדתי מהשטח, מהמציאות ולא מהאוניברסיטה, ואני חושב שגם באוניברסיטה לא מלמדים את זה. את מה שאני אגיד לכם. למה אני אומר, ההתייעלות שלי באה מזה שאני חושב על הלקוח. ברגע שחשבתי על הלקוח, דאגתי שיהיה לי מחירה פר מטר מרובע הרבה יותר גבוה מאשר המתחרים שלי, ובאופן אוטומטי שיש לך מחירה גבוהה הרבה יותר מהמתחרים שלך פר מטר מרובע, עליות הטיפול שלך הן יותר נמוכות. זה מה שבסופו של דבר הביא אותי להתייעלות. שברגע שדאגתי ללקוח, אז באו אליי הרבה לקוחות, וברגע שמחרתי הרבה פר מטר מרובע יחסית למתחרים שלי, עליות התפעול שלנו הם אותם עליות תפעול, החשמל זה אותו חשמל, ארנונה זה אותו ארנונה, וברגע שאתה מוכר פר מטר מרובע יותר, אז עליות התפעול שלך הן יותר נמוכות, וברגע שעליות התפעול שלך יותר נמוכות, ואתה חושב על הצרכן, אז אתה גם מוזיל אותה מחיר, כי הרווחת מזה שהוא בא לקנות אצלך הרבה, וזה היה חלק מההתייעלות במערכת שלנו. וברגע שאני גם עובר על מאזנים, אני עכשיו אתחיל להיכנס למאזנים שאני מסתכל על ההוצאות שלנו, ואיפה שאני יכול להתייעל, אני באמת מנסה להתייעל, אבל תשתבינו, אני חוזר למה שאמרתי לפני כן. איפה שאני לא יכול להתייעל, איפה שיש שם, איפה שמתנהגים איתנו בצורה שרירותית, זה השירותים שאנחנו מקבלים מהסקטור הציבורי. שם אנחנו לא יכולים להתייעל. להוריד את מחיר החשמל אני לא יכול, את מחיר המים אני לא יכול, מחיר הדלק אני לא יכול, את הביוקרטיה אני לא יכול, את הארנונה אני לא יכול, את המיסים בסופו של דבר, שזה גם מייקר לעסקים הקטנים והבינוניים, אי אפשר, הכל, איפה שאנחנו מקבלים שירותים מהסקטור הציבורי, שם זה הבעיה. ואם אנחנו, מדינת ישראל, תבין שהסקטור הציבורי צריך להתייעל וצריך לשנות את החשיבה ואת הדרך, בסופו של דבר גם יוקר המחיה ירד במדינת ישראל. אני רוצה לסכם את מה שאמרת גם כן בשביל הסטודנטים שלי בשני היבטים. אחד, שימו לב שגם רמי מדבר על תהליכים פנימיים, כמו מיכאל, על ניהול התהליכים הפנימיים, ניהול נכון יותר. זאת אומרת, הם מסתכלים החוצה כלפי הלקוח, אבל בניגוד לחברות הגדולות שבהם הם התחרו, הם לא
שמו את הדגש על סמנכ"ל השיווק, או סמנכ"ל הכספים, שינהל את המחיר של המניה בשוק ההון, אלא שמו את הדגש על סמנכ"ל התפעול, על מנהל התהליכים הפנימיים, ודווקא המשרה שבחברות הגדולות יותר, היא המשרה הפחות חשובה ביחס לשיווק לדוגמה. זה נקודה ראשונה. ונקודה שנייה, זה למבנה העלויות שחלקו הלא קטן מושפע מהאיכות והאופי של הפעילות הממשלתית. ממשלתית לא רק במובן של ממשלה רחבה כמובן, אלא גם השירותים המוניציפליים. והדבר הזה, ההשפעה של הממשלה על מבנה העלויות של העסקים, היא לא השפעה שוויונית, ורמי רמז על זה. לעסקים קטנים ובינוניים יש, הממשלה משפיעה על מבנה העלויות של העסקים הקטנים והבינוניים בצורה הרבה יותר חריפה מאשר על העסקים הגדולים. וכן, על העסקים הגדולים הם מטילים פחות עלויות, כי הם יכולים יותר טוב להתמודד, ובתחום המיסוי גם הם הרבה פעמים מופלים לטובה. לא רק זה, העסקים הקטנים. לא רק זה, הם העסקים הקטנים ובינוניים, שברגע שסתם דוגמה, אם נניח עסק שהוא בתחילת דרכו נניח הרוויח 100,000 שקל, והוא יצטרך לשלם מס 30% במקום 25%, באופן אוטומטי נשאר לו 5,000 שקל פחות בקופה. ה-5,000 שקל האלה, אם היו נשארים לו בקופה, הוא היה יכול לפתח את העסק שלו יותר, להתפתח יותר, וגם לצמוח יותר, ולהשיג עוד יותר עובדים. וברגע שזה קורה הדבר הזה, זה חלק מהעניין, ממה שאנחנו משלמים לסקטור הציבורי, שהוא לפי מה שאמרתי לפני כן. זה מה שהעסקים הקטנים והבינויים למעשה, מה שקורה להם, שמטילים עליהם יותר מיסים, יותר ביוקרטיה וכל מה שקורה בנושא הזה. אסור גם לאסור לייאש, אני רק רוצה להגיד בעניין הזה, אל תדאגו, מי שירצה באמת יצליח עם כל הבעיות. אנחנו עם היהודי, 2000 שנה רדפו אותנו, אסור לנו את זה, אסור לנו את זה, אסור לנו את זה, ותמיד היינו הכי טובים. לגבי העצה למתחרים, אני לא יודע לתת עצות המתחרים, אבל מ-20 ומשהו שנה שאני כבר הקמתי, אני חושב, 8 מיזמים, 8 חברות, ועשיתי אקזיטים לא קטנים, אז לכם אני אתן עצה ולא להם. אתה יודע, אחרי מי שימציא נוסחה להצליח במיזם, ולא משנה איך אנחנו נראים ואיך אנחנו אומרים ומה אנחנו אומרים, אתה יודע, אחרי מגלגלים אתכם במדרון, ואם אתם מספיק חכמים, אם אנחנו מספיק חכמים, אנחנו שומרים לא לשבור את הידיים, ואז אנחנו יכולים לכתוב ספר איך הכל היה מתוכנן. זה לא נכון, סך כל החיים מגלגלים אותך במדרון, ואתה צריך להשגיח, לא לסטות הרבה ממה שתכננת. מי שימציא, זאת אומרת, 3 דברים בלעדיהם אי אפשר להצליח בשום עסק שתעשו, וזה מה שחשוב לכם, תאמינו לי. הראשון זה חיסכון. כל מה שהם דיברו פה מסביב זה חיסכון, חיסכון וחיסכון וחיסכון. השני זה התמדה, כמו שאמרתי מקודם, התמדה בדרך שבו החלטתם ולא להסיט אתכם. והשלישי זה חריצות. מי שיצליח להצליח בחיים בלי 3 הדברים האלה יקבל פרס נובל לכלכלה. אני אומר לכם, אף אחד לא הולך לקבל בשנים הקרובות. אין נוסחה אחרת. חיסכון, חריצות והתמדה בדרך שבחרתם. ההפוך של זה, שמי שעושה את זה, יצליח. יושב פה על במה, יהיה פחות מהבמה, יפרנס את המשפחה שלו בשפע, יהיה לו כסף, אני לא יודע כמה, אבל יצליח. איך הלכתי פעם רואה חשבון, אמרתי, אנחנו רוצים לקנות זה, רוצים לקנות, אומר, תרוויחו בעסק, ואחרי זה שכל אחד יקנה לעצמו. בעסק אתם חוסכים. יש כסף, אמרתי, מצוין, הוא אמר לי, תחלקו את הרווח ושכל אחד ילך לבזבז. בעסק לא מבזבזים, בעסק חוסכים. חריסות, התמדה, חריסות, התמדה והתמקדות. מי שיעשה, החריצות, התמדה וחיסכון, מי שיעשה את זה יצליח בצורה כזאת או אחרת, הוא בטוח לא ייכשל. חברים, עכשיו הייתי רוצה להפנות אליכם שאלות, בבקשה. האם ניתן לעשות משהו בסוגיה, דיברנו פה על תקשורת, על מזון, מה קורה עם דיור, האם ניתן לעשות משהו כדי שאת הטירוף, את הסחרור בתחום הדיור, ניתן להוזיל למען האזרח הפשוט? בטח שאי אפשר. איך? הכל תלוי בסקטור הציבורי. אני אתן לך סתם דוגמה. אם אנחנו ננתח, למה בכלל מחירי הדירות עלו? מה הסיבה? אני אתן לכם דוגמה. למשל, לפני 7 שנים, בהר חומה, יצא מנהל בקרקעי ישראל, החליט שהוא משווק קרקעות. הביא שמיים ממשלתי. שמיים ממשלתי קבע שליחידת דיור צריכים לשלם 80,000 שקל. מה עשה מנהל בקרקעי ישראל? אמר, בסדר. שם מחיר מינימום 80,000 שקל, והוציא את זה לשיווק. איך הוא שיווק את זה? למרבה במחיר. בא יזם, נתן 160,000 שקל על אותו קרקע.
אחרי שלושה חודשים, הם לא משווקים את כל הקרקעות במכה אחת, אחרי שלושה חודשים הם משווקים את אותו קרקע הצמודה לקרקע שנמכרה ב-160,000. נמכרה, זאת אומרת, השמאי אמר שהמחיר מינימום צריך להיות 80,000 שקל. עכשיו, מחיר מינימום, אחרי שהם שיווקו את זה לברבם המחיר, הקרקע השנייה יצאה במחיר של 160,000 שקל. מינימום. זאת אומרת, אינפלציה של 100% בשלושה חודשים. הייתה במדינת ישראל אינפלציה של 100% בשלושה חודשים, וככה למעשה התייקרו המחירים. עכשיו, אני רוצה להגיד לך, אם מנהל מקרקעי ישראל היה משווק את הקרקעות בצורה כזאת, שבא שמאי ממשלתי ואמר, נניח סתם דוגמה, השמאי החליט שקרקע צריכה ליחידת דיור צריך לעלות 150,000 שקל, ואז הוא מוציא את הקרקע בצורה כזאת שהוא עושה הגרלה, לא לברמם המחיר, ואז הוא נותן גם צ'אנס להרבה אנשים שיש להם 150,000 שקל גם להשתתף בהגרלה, זאת אומרת, גם להשתתף במכרז הזה, ולא רק לאלה שיש להם 300 ו-400 ו-200,000 שקל. ואז המחיר היה מתייצב ולא היה עולה. הרי הדיור במדינת ישראל, מחירי הדיור עלו בגלל מרכיב הקרקע. מרכיב הקרקע עלה במאות אחוזים. זה אחד. דבר שני, הביוקרטיה, להוציא היתרים. היום להוציא היתר לוקח יותר זמן מאשר לבנות בניין. אתם יודעים את זה במדינת ישראל? ופה גם אפשר לשנות את זה. להגביל בזמן. תוך שלושה חודשים חייבים להוציא היתר. לא מוציאים היתר, יש סנקציות על אותו פקיד, על אותו עירייה, אותו רשות. בסופו של דבר לא צריכים לעשות הרבה. פשוט מאוד לעשות את הדברים פשוטים. לבוא ולהגיד, להגביל בזמן. נגיד, סתם דוגמה, טאבה, תוך תשעה חודשים חייב לצאת טאבה. ולא למשוך את זה שנים. להוציא היתר, תוך שלושה חודשים חייבים להוציא היתר. ואם לא מוציאים היתר, תוך, נניח, הם מחליטים לפתוח תיק. תוך שבוע לפתוח תיק. וכל הדברים האלה, אם היו נעשים בצורה מסודרת, אני מבטיח לכם שמחירי הדירות היו יורדים בעשרות אחוזים. אוקיי, שאלות נוספות, בבקשה. קודם מיכאל דיבר לגבי הנושא של האינטרנט, של הוט, של כל החברות של הטריפל וכל ה-YES, הוט וכל אלה. אני בטוחה שיש כאן באולם לפחות 95% מהאנשים מחוברים לאחת מחברות או הוט או ל-YES. מה שמשווקים לנו שם בעצם, מה שאנחנו משלמים בעצם, זה על 90% מהחבילות שאנחנו לא משתמשים בהם. יש שם חבילות ברוסית, חבילות בלועזית, חבילות מוזיקה, לא משנה. בקיצור, מה שאנחנו משלמים בעצם זה על חבילות שאנחנו לא רוצים ולא זקוקים להם, ולא נותנים לך גם את האופציה לבחור לעצמך משהו שאתה כן משתמש בו, משהו שאתה כן רוצה אותו, ואין לך את האופציה לעבור מחברה לחברה. הכניסו אמנם את הנושא של עידן פלוס. גברתי, מה השאלה? שם אתה לא מקבל כלום. אז אני אגיד לך מה השאלה. אותו דבר לגבי הטלפונים הסלולריים, שאתה עובר מחברה לחברה. מה השאלה? איך אפשר להגיע למצב שאם אני רוצה לעבור מחברה לחברה, או לעבור, למשל, מחברת טלפון סלולרי אחת לשנייה, שלא יאלצו אותי לקבל משהו שאני לא רוצה בעצם, כי מכריחים אותי לקבל טלפון ביתי, מכריחים אותי לקבל אינטרנט ביתי. מיכאל, בבקשה. קודם כל, בסלולר היום אפשר לבחור בדיוק מה רוצים. יש הכל כלול בשביל אנשים שרוצים את הכל. כדוגמה, בגולן טלקום יש בשביל אנשים שמשתמשים פחות 10 שקל לחודש ומקבלים סל מינימום של אינטרנט, אס-אמס ללא הגבלה וגלישה. אז אני חושב שבסלולר זה קורה. בטלוויזיה, כמו אמרת בצדק, שבצדק אין תחרות. גם אם, אני לא כל כך מסכים איתה ועם השאלה. אין תחרות והרגולטור הנחמד עובד על זה כבר 10 שנים. אני רק חושב, אני לא מסכים איתך, שאני רק חושב שעידן פלוס זה תחרות אמיתית. למה? צריך לתאר מה זה כלום. היום 65% של הרייטינג במדינת ישראל זה ערוץ 2, 10 ו-1. זאת אומרת שרוב מהזמן אנחנו משלמים יס ועוד רק בשביל להשתכל בערוץ 2. אז בשביל רוב מהציבור, או רוב מהמקרים, עידן פלוס עונה לנו ובחינם. אבל אני מסכים איתך שחסר פוש רגולטורית בשביל להביא תחרות, ומה חסר לנו? את האפשרות להיכנס הביתה עם הקו בין. שאלות נוספות, בבקשה. ברגע שנגיע לכמות המכסה
אני חושב שיש מקום בשביל חמישה חברות סלולריות עם תשתית במדינת ישראל, שלא צריך להתמזג. מה צריך זה למזג את הרשתות, ויש עבודה על זה בשביל, כי אין צורך לבנות חמישה רשתות. בדור השלישי יש סימן שאלה, בדור הרביעי זה בטוח שלא. אז פה צריך למצוא פתרונות בשביל למזג את הרשתות, אבל חמישה חברות יכול לחיות, לפרנס ולהשקיע. דבר שני, על המחיר עצמו. אמרתי מהיום של ההשקה, שזה 9.99 שקל ו-99 שקל בשביל הכל כלול. זה לא זז אחרי שני עליות של מם, אחוז ואחוז. לקחנו את המם עלינו. אנחנו היחידים דרך אגב. אני יכול להגיד לך שגם אחרי ינואר הראשון, שזה התחנת מונה הראשון של הערבות המנקאית שלנו, אנחנו נמשיך עם אותו מחיר, זה המחיר דבר האור. אתה תגיד לי איך אני יכול להאמין. אני אגיד, תסתכל מה קרה בצרפת. בפרי 10 שנים, והמחיר הוא אותו מחיר. ובשביל משהו קטן... מה המחיר בצרפת? 20 יורו, 100 שקל, ושני יורו, 10 שקל בסלולר, ובפיקס, כמו אמרתי, 30 יורו בשביל הטריפל פלי, טלפון, טלוויזיה. היום בארץ יותר נמוך מאשר בצרפת, שתדעו. זאת אומרת שאם זה יהיה במחיר כמו בצרפת, זה רק יעלה. אז נשאיר את זה במחיר שנמכר בארץ. דבר שני, כמו אמרת על הסיפור של הערבות, שאנחנו מתקרבים, אבל עדיין אנחנו לא ביעדים, אז כל אחד שאין לו סים גולן טלקום, זה הזמן. כן, שאלות נוספות, בבקשה. אין להם עובדים, 37 עובדים. למי אתה מפנה את השאלה אבל? תראה, לי יש 5,000 עובדים במערכת. אני יצרתי 5,000 מקומות עבודה במדינת ישראל, וזה בוא נגיד, ההישגים שלי באופן אישי, ואחד הדברים שנותנים לי להיות הכי מרוצה. נכון שאני גם מרוויח כסף, אני הרווחתי כסף. העובד אצלי בעסק זה א' ב' של העניין. אם לא היו לי עובדים טובים, לא הייתי יכול להגיע לאן שהגעתי. הגעתי בזכות העובדים שלי לאן שהגעתי. אבל מצד שני, מאחר ואתה נמצא בסקטור מסוים, בוא נגיד כזה דבר, שאתה נמצא בענף מסוים, אתה חייב להיות מקביל לאותם תנאים של הענף שאתה נמצא בו. נניח סתם דוגמה, אם אצלנו לקופאית משלמים 24 שקל בענף, אני יכול לתת 25 שקל, אני לא יכול להגיד לקופאית אני אשלם לך 40 שקל. אתה מבין? זה מה שאנחנו עושים אצלנו בעסק. אנחנו יודעים דבר אחד, שאלף בית של העסק שלנו זה העובד, אנחנו נותנים לו להרגיש קודם כל שהעסק זה העסק שלנו, זאת אומרת שלו ושל כולם, וזה מה שאנחנו עושים לטובת העובד. כי סך הכל אם לא היינו, בוא נגיד כזה דבר, מגיעים לאן שהגענו, אם לא היה לנו את העובדים המרוצים והטובים אצלנו בעסק. שאלות, כן, בבקשה. רק שאלות בבקשה, לא נאומים. לא, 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 שאלות, שאלות בלבד. למי את מפנה את השאלה? מיכאל, בבקשה. קשה לי לענות, אני רק יכול להגיד לך, ואני יודע, אני יודע את זה במקרה של גולן טלקום, והיו כל כמה מיני פרשנות על זה, כי זה קצת, דרך אגב, זה קצת מוזר, ואולי עצוב למדינת ישראל, אבל איך התחלנו? בזכות העזרה מחול.
מזכות העזרה של גזאביה ניאל, כיזם מוצלח שאמר, אוקיי, אני רוצה להשקיע פה, אני רוצה להשקיע איתך, ואני רוצה להשקיע בשביל לשנות את הדברים. כי זה נכון שלקבל עזרה בנקאית כדוגמה זה כמעט בלתי אפשרית, אבל אולי יש קרנות שיכול לעזור לך בשביל לממן את הפעולה. כן, בבקשה. האם מקום אקדמי יכול לזכות למחירים, נגיד שמועד הסטודנטים לנשים של קופיקס? עוד פעם, תחזור על השאלה. האם מקום אקדמי, נגיד פה, שמועד הסטודנטים, יכולים לזכות למחירים של קופיקס? אני חושב אפילו יותר נמוכים. לא, הסיפור הוא... הבעיה היא עניינית, לא לעניין המחיר, ולא להתייחס למקום הזה עצמו, בכניסה, וזה אני זורק לכם... בכניסה ראיתי שבונים, שאלתי עצמי, בונים שם חנויות או מה בונים? ואמרתי לעצמי, תראה איך עבר החשיבה שלי. אם בונים, כקימונאי, אם בונים פה חנויות, אפשר לפתוח פה קופיקס. ואז מיד אמרתי לעצמי, אבל אם הם בנו כבר חנויות, הם רוצים להחזיר, הם רוצים לעשות את זה השקעה, אז ייקחו שכר דירה שאני לא יכול להחזיק, ובסוף יחזור פה הסנדוויץ' ב-10 שקל. זה מה שחשבתי לעצמי, אני בכלל לא יודע אם זה נכון, ואני לא יודע אם בונים שם חנויות, ואני לא יודע אם זה יהיה השיקול. מה שאני מנסה להגיד לך, אני אסביר לך מה חשבתי עצמי כשאני הולך במסדרון, כשראיתי את זה, ומה שאני רוצה להגיד לך, ברוב המקומות לא נכנס למקום הזה, ואני לא יודע, ואני מוכן להרים את הכפפה, ברוב המקומות... תשים לב אבל שבמקום אקדמי אתה עובד רק חצי מהשנה. כן, זה מה שאנחנו אמרנו, אבל עדיין אני אומר רגע, אני ענה מה שאמר... רגע, תן לי רגע מה להגיד, מה שאמר ירון, כי אמר את זה השותף שלי בטלוויזיה, הוא אמר, תשמעו, באוניברסיטאות אתה עובד 3 חודשים בשנה, אתה לא עובד, אבל אתה יכול גם לבנות כזה דבר ששלושה חודשים לא יהיה לך הוצאות אם המוסד האקדמי יבוא לקראתך. התשובה היא מאוד פשוטה, לא נכנס למקום הזה הספציפי. ברוב המקומות בתי חולים נהיה עסק ותחנות רכבת נהיה עסק ואוניברסיטות נהיו עסק ומכללות נהיה עסק שהם לוקחים לפעמים יותר יקר מהבעל המקום שקניונים לוקחים וזה נהיה לא רלוונטי. אם המרכז האקדמי אונו מרים את הכפפה, אני מוכן. יתנו לי תנאים של מה שנקרא של חלק מהשנה, נפתח בחלק מהשנה קופיקס. כן. שאלות נוספות. בבקשה. בבקשה. טריפל. כן, חברים, עוד שתי שאלות ונסיים. כן, בבקשה. תאמין לי, אני מת להיכנס לתל אביב. רמי, זה שאלו אותך גם בכנס הקודם. אני מת להיכנס לתל אביב. אתה יודע, היה לי איזה סניף שרציתי לפתוח. שנה וחצי לקח לי, אני מדבר בדרום תל אביב, שנה וחצי לקח לי להגיע למצב, להבין אם אני יכול להוציא היתר או לא יכול להוציא היתר. בסוף התייאשתי ועזבתי את המקום. ברגע שיהיה מקום, אני מבטיח לך שאני אכנס לתוך תל אביב. אנחנו גם נגיע לשם. אם לא... שאלה אחרונה. אם לא דרך חנות... רגע, אתה יודע שבתל אביב, אם אתה רוצה לעשות שלט, גם אני לא ידעתי, אתה צריך לתת אותו חודש קודם, הם צריכים לבדוק את מה שכתוב, ואז אומרים לך, תשמע, כתוב קופיקס, לא כתוב בעברית, אבל אם תכתוב למטה אבן גבירול, אז תוכל, כי כתוב בעברית. לקח להם חודש לענות את התשובה המלומדת, והחנות עמדה חודש עד שפתחתי אותה. שאלה אחרונה. חודש חיכינו לשלט. בבקשה. של כל הקטנים שהתחילו להיות מתואמים דווקא ליצרן היותר יקר, אם אני אקח את האורך,
השאלה? מה השאלה? קודם כל אני רוצה שתביני דבר אחד, שלא יתאו אותך, אצל החרדים לא יותר זול מאשר אצל החילונים. לא, רק אני אומר לך, אצל החרדים לא יתאו אותך, גם אם פעם היו מוכרים חיתולים בשקית שקופה, ואז כאילו היו מוכרים את החיתול, אם לא בשקית שקופה, את החיתול הכי טוב שיכול להיות במחיר הכי זול, ולאו דווקא רק במגזר החרדי. אוקיי. שאלה אחרונה בהחלט, שאלה אחרונה ונסיים, בבקשה. היי, זו שאלה אומנם כללית, אבל זה אולי יותר יופנה לקופיקס. כיום דווקא שרואים את ההצלחה הזו בסופו של דבר, שכרגע הצלחת, אבל אתה גם מפתח את עצמך יותר ויותר, אין פה את הפיתוי הזה בסופו של דבר, אולי להוסיף עוד 2 שקלים בסופו של דבר לקפה. בדיוק, כי גם זה יצליח, ולך נכנס יותר כסף לכיס בסופו של דבר. בדיוק הפוך, בדיוק הפוך. אם בשתי חניות הצלחתי להביא לך ב5 שקלים ולהרוויח, כשיהיה לי 50 חניות, יהיה לי קל יותר. ואם אני יודע שזה מה שיגמור לי את ההצלחה, אם אני יודע, אז אני לא אעשה את זה, ההפך. כל קמעונאי יגיד לך, כל קמעונאי מהסוג שלנו, תראו, זה סוג מסוים של קמעונאים, זה סוג שאוהבים שאוהבים אותו. אני אסביר לכם מה אני מתכוון. יש 2 סוגי אנשים שיש להם עסק. אחד שמסתכל על בובה, אם אני מדבר עם כפר שעשועים, והוא חוזר מדרום תל אביב, יש לו חנות, והוא מסתכל על בובה ואומר לאשתו, אפשר למכור את זה ב-19.90, נכון? היא אומרת לו בקלות, ואז הוא מתמחר 19.90, וכמה הוא בכלל לא אמר לה שהפעם הוא השיג את זה בסטוק בדרום תל אביב ב4 שקלים, כי עד עכשיו הוא קנה ב-12. יש סוג אחר של, זה הסוג שלנו. כמה עולה לי? כמה אני רוצה להרוויח? כי זה כולל את ההוצאות והרווח, וזה מה שאני אעשה. זאת אומרת, אם נסעתי לסין וקניתי סטוק של בובות שעד היום מכרתי אותם 19.90 ופתאום אני קונה אותם במקום ב-12 שקלים, ב-4 שקלים, אני שמח על הסטוק, אני מיד מתמחר אותו 9.90. זה סוג מסוים של אופי, של אופי מסחרי. רגע, שנייה אחת, אני אגיד, אני אענה את זה. סוג מסוים, יש סוג מסוים של כמה אני יכול למכור, לא משנה כמה עלה לי, ואם הסמנכ"ל סחר שלי הצליח להשיג עוד 5% זה שלי, וסוג אחר של כמה, שזה הסוג שלנו של הזולים, כמה אני רוצה להרוויח, אני מתמחר מוסיף, וזה מה שאני מוכר. זה אופי. ככה היה בעסקים שלי, ככה היה בהכל בדולר. לא העליתי את המחיר, בהכל בדולר 8-10 שנים. אז למה שאני אעלה עכשיו? אני אומר לך, שכמה שאני יותר גדול, אני אמכור, אני יוכל עוד יותר למכור ב-5 שקלים, ואני לא. זה כמו שאת אומרת, אבי, מה אכפת לך? אתה כבר רץ והתאמנת והכל בסדר, יש לך שרירים, עכשיו אתה בריא, תחתוך לעצמך קצת את הרגל. מה פתאום? אימנתי את השרירים, נהייתי יותר טוב? מצוין, אתה יודעת למה נהייתי יותר טוב? כי אימנתי את השרירים, עכשיו אני לא אחליש את השרירים, כי הנה הגעתי יותר טוב, אני יכול להחליש את השרירים. אוקיי, בוא בכל זאת נאפשר עוד כמה שאלות. בבקשה. אוקיי, אני אנסח את השאלה שלך, כי אני לא בטוח שכולם שמעו. אדון מעלה השערה, שמה הממשלה לא מעוניין בתחרות, מכיוון שהיא גובה מס על רווחים. אם יהיה תחרות רבה והרווחים יהיו קטנים לכל אחד, אז יהיה לה מיסים קטנים. היא יכול להיות שהיא מעדיפה מונופול או אוליגופולים, שיהיה להם רווחים אדירים, והיא תוכל לגבות מהם מיסים גבוהים. אני אענה על זה. זה בדיוק הפוך, רמי לוי משלם היום יותר מס מהריבוע כחול, זה מה שקורה בהפוך על הפוך. צריך לזכור שהמס הוא לא רק על רווחים, הוא גם מס על שכר, וככל שיש יותר תחרות יש יותר עובדים, ויש יותר עובדים אז יכול להיות יותר מיסים, מה גם שיש יותר תחרות זה מעלה את המחזורים, ומרבית הכנסות הממשלה הם ממע"מ, ולא ממע"מ ומיסים עקיפים, ולאו דווקא מיסים ישירים, ובטח לא מיסים על חברות, ולכן לצערי התשובה היא שלילית. רגע,
כן, מי עוד לא שואל? בבקשה. אז תעשי אחת. רמי, לא כל אחד, רק רמי יענה. דבר פשוט, אם תחליטי שאת רוצה לגור רק ברוטשילד, אז לא תוכלי להוריד את שכר הדירה. אם תחליטי שאת רוצה קצת ללכת קצת יותר דרומה, אז תוכלי להוריד את שכר הדירה. זה בסופו של דבר. אני מציע לך עצה יותר טובה. לכי להפגין בירושלים ליד משרדי בנק ישראל שיעלו את הריבית. חברים, תודה רבה לכולם.